בתקופות מאתגרות, החוסן האישי של כולנו, תלמידים וצוותי חינוך, הופך לנושא מרכזי מתמיד. כאנשי חינוך אנחנו שואלים, איך נחזק את התלמידים שלנו ואת עצמנו? איך נפתח מודעות עצמית וחברתית? ואיך יהיו לי כלים פרקטיים להתמודדות עם אתגרי החיים האלה? בואו תכירו את מהותי לחינוך, מיזם חינוכי שמוביל תהליכי התפתחות אישית וחברתית. אצלנו, אלפי תלמידים וצוותי חינוך חווים את השילוב הקסום בין טכנולוגיה לבין טיפוח מודעות. מהותי לחינוך פועל לקידום החוסן של התלמידים והמורים כחלק מארגון מהות החיים מקבוצת אריסון. במרכז האינטראקטיבי שלנו, צוותי החינוך חווים את הכלים שפיתחנו על עצמם, מתחברים לכוחות שלהם ורואים איך התלמידים שלהם נפתחים ומתפתחים בעזרת הכלים האלה. בכל מפגש שכזה שאלו אותנו, איך אפשר להביא את החוויה המיוחדת הזאת לבית הספר? וכך נולד מרחב מהותי, פלטפורמה דיגיטלית חדשנית שמעצימה את הצוות החינוכי עם כלים מוכנים, נגישים וקלים לתפעול, שמאפשרים להוביל תהליך שנתי של למידה רגשית חברתית. המרחב כולל יחידות תוכן מוכנות להעברה בכיתה. חלקן קצרות ומתאימות לשימוש יומיומי, וחלקן מתפרסות על פני מספר שיעורים. כל יחידה מגיעה עם מערך שיעור מפורט, מצגת מלווה ואפליקציות אינטראקטיביות עבור התלמידים. השימוש בטכנולוגיה הוא שער לשיח מעמיק על הערכים ועל ההתפתחות שלנו. התהליך משלב בין עבודה אישית לבין עיבוד קבוצתי. כל תלמיד מתבונן פנימה ומשתף, והקבוצה מהווה מרחב בטוח להעמקת ההיכרות עם עצמנו ועם האחרים, ולפיתוח אמפתיה והבנה הדדית. אני ממש התחברתי למרחב מהותי, כי זה יכול לעזור להרבה תלמידים למצוא חברים שבאמת יכולים להישאר איתם הרבה זמן. אני מרגישה קצת יותר פתוחה עכשיו מול אנשים בכללי. המורות מאושרות עם זה, זאת אומרת, זה עוד אמצעי אמיתי. זה שיעור כאילו מוכן שנמצא שם, והוא מאוד מאוד מלהיב את התלמידים, את הצוות, גם את ההורים. מרחב מהותי הוא הרבה מעבר לתוכנית חינוכית. זאת מערכת שלמה שמלווה את בית הספר לאורך השנה, עם תמיכה וליווי מקצועי, ומאפשרת להטמיע למידה רגשית חברתית בצורה פשוטה ואפקטיבית. הפעילויות של מהותי לחינוך מאפשרות להתחיל מהפרט ולהתרחב החוצה, לקהילה ולחברה כולה. זה מהותי.